אתה דפוק? נו, זה כואב. נו, אז למה אתה עושה? בשביל הכסף, טמבל. מה קשור? אתה רוצה שיחף לך? חמור אתה באלוהים. לא יהיה לי בוחרים כמו פה, למה זה מגעיל. זה מגעיל. חכה, עוד לא התחלנו. יש מקול. וואי, זה כבר להיות טוב. בכל הגוף. וואן. אוי, קרא. חזק לשחרר. אני לא עושה טוב. מה זה? לא ירד. לא, חכי לי על זה. ראשים את הכסף. טוב. מה, גוגת? אני מרחם על הרדת. על הפיצנה. פזמון. תן לה. תראי לו בבית צ'כי. אלק בבית צ'כי. תני לו בבית צ'כי. אם היית חוזר אחורה, היית מחזיר את ה50 שקל. מאיפה אנחנו? רגע, תנשום, מישהו את היד בחייאת דינק, אתה ממש כואב. איזה, היד שלך תשתפר, תפשה. יאללה. זה כזה טוב. לא שווה את ה50. זובי עליו, שילמתי 50 שקל. זהו, זה האחרון. לא, לא יצא, אמרנו הכל. צילמנו על זה. 50 שקל, מה זה בסדר? דבר אחד אתה בכלום. כן, 5. יופי, גאון. זה בונוס. תלם על זה. היה זה לא כזה. יו, זה כבר התייבש בטח. זה מתייבש. איזה אלף כף, אלוהים. חשבתי שהיא אחרת, רגע, מישהי אחרת, או מישהו, בואי נס. בוא, לא מישהו. היד שלך תשתבש. רגע, מוכנה? אם זה תתייבש, מה זה? רגע, יד. גם קורא את השון נורמלי. וואלה, תראו מה זה. יאללה. זהו, די.